תביא לי חלב. כך, זה גם קרוב. אבל אמא, אני רוצה חלב. חלב. כעבור כמה דקות רואים את החתול במקרר. חלב. חלב. ילד גדול, אמא, חלב. חלב. מה את צובעת אותי בגב? אני? זו הייתה היא. משהו בצורה. אני ראיתי את חלב. היא לא פה. הנה, היא כאן. Charlie! That really hurts. Charlie! גנח בי. לא נגרע לזה, לא נקרא לגנוח. לנגוע. נגח בי. נגח איתי שם. גנח בי. היא גנחה בה. ניקול, יש לך משהו לספר לה? כן. צ'ארלי בצמי. מה? מה יש לי בשיער? לא, הסתכלתי מה זה ירח, בדיוק יושב לך על השיער, אז הייתי בטוחה שיש לך לכלוך מאוד איך מאוד זורה? שזה ירח. אין דבורות בלילה. יש. אין. מה, יש שמות? כן. לא. יש לי שנת יריחו בלילה. מה זה משנה? יש גם דברות. זהו?